אני רוני, וזמרת אהובה עליי, אביגיל ויסמן. אז אביגיל ויסמן, אם את רואה את הסרטון הזה עכשיו, אני ממש אשמח שתגיבי לי בתגובות. תמיד היה החלום שלי שתגיבי לי. אני עכשיו עומדת לרקוד את השיר, לרקוד ריקוד מהשיר שלך, מה אומרים עליי, שהמצאתי את הריקוד. אבל איך אמא אמרה, תתני את הנשמה